בוקר טוב. שמי חבצלת, אני בת 56, נשואה ויש לי 4 ילדים ושני נכדים. שמי ויקטוריה, מירון סרברו, נשואה לאסף, אימא ל3 בנים, אופק בן 7, יואב בן 4 ואיתן בן עוד מעט 5 חודשים. כיום אני מתפרנסת מהבישול. הכל עוד לאט לאט, עוד אין הרבה לקוחות, אבל לאט לאט זה העיסוק העיקרי שלי נכון להיום. יש לי משרד בבית בתל אביב שמתמחה בעיצוב ותכנון של בתים, בתי מגורים בעיקר. עוד אין לי הכנסה רצינית, עוד אין לי שום דבר. אין לי משכורת שאני מכניסה הביתה כמו שכל אחד 8,000, 10,000, אין לי את הדברים האלה. ברגע אני מאמינה בעזרת השם שאם יהיה לי כמויות יותר גדולות של הזמנות, אז נוכל להסתכל על זה אחרת. היום זה דוגמי. ויקטוריה וחבצלת מתמודדות עם הקמה וביסוס עסק תוך כדי גידול ילדים. מתברר שהאתגר כלל לא פשוט. כשאת עצמאית, הכל עלייך. וכשאת בשמירת הריון, כפי שקרה לויקטוריה, הלקוחות לא מחכים, והעסק והמוניטין שבנית בעמל רב עומדים בפני קריסה. כשהחלטתי לפתוח את העסק, ידעתי שזה הולך להיות לא קל. עסק צריך זמן להתפתח כמו תינוק. צעדים ראשונים עד שיכירו אותך, עד שיגיעו לקוחות. ולאחר 3 שנים, העסק התחיל לעבוד טוב, וניב פרנסה יפה, הכירו אותי. ובאותה תקופה החלטנו להרחיב את המשפחה, ונכנסתי להיריון. כל תקופת שמירת ההיריון, תקופת הלידה, ההתאוששות, חופשת הלידה, זה הולכת להיות תקופה של יותר משנה שאני לא הולכת לעבוד. ועסק שקרוב לשנה לא עובד, זה כמו לסגור עסק. את דוחה לקוחות, את מפנה אותם לקולגות שלך, הם לא יחזורו, אף אחד לא מחכה לך שנה בשיפוץ הבית, בבניית בית. ואני כן רציתי להמשיך אחרי הלידה לפתח את העסק. בעצם הקושי היה שהבחירה שלי להיות אימא, להרחיב את המשפחה, להיכנס להיריון, היא עצרה לי את התפתחות העסק. בנקודה זו נכנסה לחייהן של ויקטוריה וחבצלת מיקרופי. עמותה שמעצימה כלכלית נשים ומסייעת להן ביזמות כלכלית יציבה ורווחית. העמותה מקיימת הכשרות שונות ומעניקה מנטורית אישית למשתתפות. אני מביאה הרבה מאוד ידע וניסיון מהרבה מאוד שנים במגזר העסקי שעבדתי, ואני רוצה לקחת את כל הכלים האלה שיש לי בתוך הארגז ולהעביר אותם לנשים, כי אני מאמינה בכוח של נשים וביכולת של נשים להגשים את עצמם ולפרוץ לדרכים חדשות ולהגיע לאותם מקומות שהן שואפות להגיע. אנחנו נותנות מענה לחסמי הצלחה מיוחדים של נשים יזמות, של נשים שמקימות עסק. אחד מהם, אני חושבת ידוע לכל, זה הצורך עדיין לתפקד כמי שהיא אימא ואחראית על עיקר העניין של הילדים, אחראית על הבית והילדים. מבחינתנו, זאת אומרת, ברגע שאנחנו רואות את האישה המועצמת, העוצמה היא לא רק שאצלה אישית, אלא העדבות בהחלט הולכות למשפחה ולקהילה. היא יודעת מה היא עושה. זה לא שהיא מהססת. ההשפעות הן עצומות, כי נשים עצמאיות מבחינה כלכלית הרבה פחות חשופות לאלימות מכל הסוגים. עזבי אלימות פיזית, אבל אם את עומדת על רגלייך ואת יכולה לפרנס את עצמך, המעמד שלך גם בתוך הזוגיות, גם בתוך המשפחה משתנה לטובה. ברגע שהבנתי שעכשיו אני לא יכולה לשבת שעות מול המחשב ולסרטט, אני לא יכולה לצאת לפיקוח ולעלות על סולמות, החלטתי שאני עושה עם זה משהו, שאני לא יושבת וסוגרת העסק לגמרי. אני לוקחת את זה להזדמנות של לפתח את העסק. מבחינת הפן העסקי, קיבלתי ביטחון, קיבלתי מוטיבציה, שאני יכולה להמשיך ולמרות ההפסקה הזאת, אני אוכל להמשיך ולפתח את העסק. וגם מבחינה אישית, הרגשתי שאני יכולה לעשות את זה. רובכן הסכמתם, ניכר היה שיש פה אישה, אשת מקצוע, שיודעת על מה היא מדברת, יש פה משנה סדורה. הרגשתי סוג של התפתחות, סוג של העצמה, סוג של ידע, הרבה ביטחון, הרבה תעוזה הם נתנו לי. הרגשתי שאני במקום אחר. האהבה שלך לתחום יוצאת החוצה. בתוך זמן קצר הכירו ויקטוריה וחבצלת נשים נוספות במצבן. ומרכיב התמיכה הקבוצתית, הסולידריות והחוכמה הנשית הפך גם הוא למשמעותי. קודם כל יש לנו סוג של פורום של אותם נשים. שאני יכולה להתייעץ איתם, כולם באותו מצב כמוני, כולם נשים, כולם אימהות,
שכולם יש להם עסקים והן מתמודדות בעצם עם אותם דילמות ואותם בעיות. אז יש את הפורום שאני יכולה להתייעץ איתו. יש את העמותה שאני יכולה להתייעץ איתה. אני בעצם לא לבד, כי עסק, לפתוח עסק בבית, יש בזה סוג של בדידות, סוג של עם מי אני מתייעצת, עם מי אני, ופה הרגשתי שיש לי בית, יש לי למי לפנות.